מסר סמוי. מסר סמוי הוא בעצם אותו מסר שנועד לחדור אל תודעתו של אדם מבלי שאותו אדם יהיה מודע לחדירה של המסר הזה. מקרים טיפוסיים של מסרים סמויים הם כאלו בהם האות או המסר למשל הם בדמות צליל, תמונה או טקסט המוצגים לזמן קצר או ארוך, תלוי באמת בסוג המסר, כך שקולט המסר אינו מודע לכך שהם מראים ונשמעים, אך אלו עדיין חודרים אל מוחו. השפעתו של מסר תת ספי, כלומר סמוי, עשויה להיות חזקה במיוחד, שכן הנחשף לו אינו יכול להגיב, להתמודד או להתמגד לאופן בו מועבר המסר. בואו נדבר לרגע על התנ"ך. התנ"ך, תורה הנביאים כתובים, זה בעצם ההיסטוריה של העם היהודי, כלומר, טוב, אנחנו. האם אי פעם שומעתם על דילוגי אותיות בתורה או בתנ"ך בכללי? אם לא, זוהי בעצם טכניקה לגילוי מילים או משפטים בעלי משמעות בתנ"ך או בתורה בפני עצמה, באמצעות דילוגים גבוהים בין האותיות. כדי לעשות זאת, יש לבחור נקודת התחלה ומספר קבוע כלשהו עבור מספר האותיות שיש לדלג בכל פעם. לעתים נעשה שימוש ביותר ממספר אחד כדי לקבל מילים שונות המוצפנות בקטע טקסט מסוים. דוגמה אחת שאפשר לראות היא בתמונה שבה המילים בייבל וקוד התקבלו בשתי מפתחות דילוג שונים. השיטה הזו גם מוכרת בתור הצופן התנכי, בעקבות ספר פופולרי בשם זה, מאת מייקל דרוזנינה, המציג את השיטה. רעיון הצופן התנכי משמש לעתים ארגוני חזרה בתשובה, כדי לאשש את הטענה כי התנך נכתב בהשראה אלוהית. למרות שדרוזנין ניחס את ההצפנה לחוצנים בה לטכנולוגיה מתקדמת להשפיע על דברים כאלה. גם מיסיונרים נוצרים עוסקים במציאת מסרים מוצפנים הקשורים בישו. בשנת 1997, מייקל דרוזנין הוציא את הספר הפופולרי שלו, הצופן התנכי, שבו הוא טען כי לא רק בזכות קיום הצפנים האלה, אלא גם על היכולת לנבא אירועים בעתיד. אבל יש פולמוס סביב הספרים של דרוזנין. בניגוד לדרוזנין, וויטסטום, חוקר אחר של הפרשה, טוען כי בשיטה הזו אי אפשר לחזות את העתיד. הוא גם פרסם ביקורת נוקבת על הבנתו של דרוזנין בנושא. הטענה העיקרית שנשמעה נגד צפנים בתנ"ך מהסוג של דרוזנין היא שבין מספר גדול של תבניות מקריות ניתן למצוא גם כאלה שיש להם משמעות. לכן תבניות תומות כמו, לא יודע, רצח רבין או ראשי התיבות של יגאל עמיר למשל יכלו להיצמע בספרים כמו מובי דיק. אבל אנחנו מתמקדים ספציפית בתנ"ך הרגע ולא במובי דיק או בספרים אחרים שיש בהם מסרים בנוגע לעתיד. התנ"ך בעצם מכיל המון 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 מידע. דרוזנין טוען אפשר לחזות את העתיד בעזרת התנ"ך. היום אנחנו עומדים לבדוק את זה, אם זה בעצם אפשרי. בואו נסתכל רגע על האינפורמציה הראשונה שאנחנו מגיעים אליה בתוך התנ"ך. תורה, פעם ראשונה שאנחנו קוראים, בראשית פרק א' פסוק א'. ואני מניח שנעצור בפסוק ח' כי זה האינפורמציה שאני רוצה לספר לכם הפעם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך לפני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור, וירא אלוהים את האור, כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים, ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. יש כאן משהו מאוד מוזר בפסוק הראשון אם תשאלו אותי. אם לא הייתי אומר לכם את זה, סביר להניח שלא הייתם שמים לב מעולם. מראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מה הוא קופץ? אחד הכיוונים המעניינים יותר שמנסים להסתמך על עקרונות מתמטיים ומדעיים היא שיטת הצופן התנכי או הדילוגים בתורה שהרגע סיפרתי לכם עליה. היא צברה לאורך השנים קהל קטן אך עיקש של מעריצים וגררה תגובות מסרות מכל הצדדים. לפי שיטה זו, הטקסט של התורה מכיל מסרים סמויים שמתגלים כאשר קוראים אותו בדילוגים. כלומר לא קוראים את האותיות שלפי הסדר אלא ברווחים קבועים כמו בתמונה למטה. אבל אמא, א' ב' ל' א' ב' אני לא אוהב יותר את זה. כן, אם לא שמתם לב, אני עושה המון טעויות לאורך הסרטונים שלי ולרוב אני גונז אותם. יש המון המון קטעים שלא מגיעים לסרטון הסופי. אם תרצו שאני אעשה סרטון פספוסים שלי, רק תגידו, אני בכיף אעשה את זה. אבל נסתיתי קצת מהנושא, בואו נחזור אליו רגע. א', ב', ל', א', מ', א', אבל אמא. מה זה אומר? האמת שאף אחד לא יודע, ודי קשה לגלות. בתורה יש כל כך הרבה אותיות, 304,805 אם נהיה מדויקים, ויש כל כך הרבה דרכים לדלג ביניהם, שמבחינה סטטיסטיקית
בלובה מבחינה סטטיסטית בלבד, ברור שנמצא כמעט כל מילה שנחפש. אפשר אפילו לחשב מראש את הסיכוי למצוא מילה כלשהי בדילוגים, וזו באמצעות הכפלה של ההסתברויות למצוא כל אחת מהאותיות שבמילה בתורה. ולאחר מכן הכפלה, טוב, זה יותר מדי מתמטיקה, אני לא רוצה לשגע אתכם, טוב? אבל בואו נביא לכם את התשובה הסופית. הסיכויים להגיע לכל מילה בעולם בתוך התורה היא 0.89 לאחל. זה יחס יחסית קטן מאוד, הייתי אומר, לא? בואו ננסה להמשיך רגע למסר סמוי אחר. המסר שאני עומד לדבר איתכם עכשיו הוא די מטורף והוא מתואר לנו במלאכים א' פרק י' ב'. כל הרעיון לתיאוריה הזאת בעצם בא לי מאותו הפרק, כי עכשיו בדיוק אני לומד אותו בתוך שיעורי תנ"ך אצלי בבית ספר לקראת הבגרות. כפי שכולנו יודעים, אחרי ששלמה עשה המון המון חטאים, אלוהים החליט לפלג את הממלכה. כלומר, רחבעם החליט להקשות על העם, הם החליטו לקחת יוזמה לידיים ולפלג את הממלכה לישראל וליהודה. אבל אני רוצה להפנות אתכם לפסוק 19. כתוב שם, ויפשעו ישראל בבית דוד עד היום הזה. זאת בעצם, על פי ההנחה, נקודת מבט של סופר יהודי. כלומר, מיהודה. הרואה במרד פשע. אבל יש כאן משהו קצת יותר מסתורי לדעתי. ויפשעו ישראל בבית דוד. כלומר, ישראל הייתה בבית דוד, הכל מאוחד, הכל זה, כולם היו עם דוד, שלמה, שאול, עד שהייתה פילוג הזה. אבל פשע, טוב, זה נקודת מבט של מישהו שרואה, נניח, שמאלני שיגיד שהימנים הם פושעים. זה בדיוק אותו עיקרון. אבל אני רוצה להפנות אתכם דווקא לחלק השני של הפסוק. עד היום הזה. מה זאת אומרת עד היום הזה? מה אם אני אגיד לכם שזה מסר לקראת העתיד? בואו נסתכל על היום, על החברה הישראלית. היום יש לנו ימנים ושמאלנים, אשכנזים ומרוקאים, נשים וגברים, ערבים, אתיופים, יהודים, כל כך הרבה, המון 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 התפלגויות בחברה. אנחנו לא מאוחדים. מה אם זה בעצם מסר? עד היום הזה, בגלל החטאים של שלמה, ישראל לא תהיה מאוחדת עד היום הזה. וזה בעצם מסר שבא לומר לנו, עד היום, תסתכלו, זה ממש כאן. אתם קוראים את זה ואתם מבינים. נניח ימנים ושמאלנים, או אתיופים ולבנים. זה בדיוק אותו עיקרון. עד היום הזה ישראל מפולגת. זה בעצם מסר. ואם זה נשמע לכם לא מספיק מטורף, קבלו משהו עוד יותר. לפנינו צופן אשר התגלה על ידי פרופסור אליהו ריפס כבר בערב שלאחר האסון התאומים, שפקד את העיר ניו יורק וזיעזע את העולם כולו. בצופן הזה ניתן לראות סדרה ארוכה של ביטויים הקשורים באופן מצמרר לאותו אירוע. בעצם מה שביצעו, לקחו את כל הדברים שכתובים בתנ"ך לתוך מחשב חכם וניסו לקשור את כל הביטויים שכתוב בתוכם תאומים ואת כל מה שקשור לזה. מסתבר שמצאו בתנ"ך כמה דילוגים מאוד מאוד מפתיעים. יש את הדילוג של המילה מטוס 33 פעמים בתוך התנ"ך. יש את הפיל 39 פעמים. את מגדלי יש 71 ואת התאומים יש 36. אז מה זה יוצר לנו כאן בעצם? זה יוצר לנו משפט. מטוס הפיל מגדלי התאומים. ויש לנו עוד משהו שמצאנו. יש את נפלו לפחות פעם אחת בתור דילוג ואת פעמיים. מטוס הפיל מגדלי התאומים נפלו פעמיים. זה לא מסר לעתיד על ידי משהו שנכתב לפני אלפי שנים מאז האסון הזה? בואו אני אגיד לכם כאן משהו די מעניין. כפי שאמרתי לכם קודם, הסיכוי שנמצא כל מילה קיימת בעולם היא די מאוד מאוד גדולה, האמת. זה יחס של 0.89 ל-1. אבל עדיין, ברגע שאתם מוצאים את מגדלי התאומים, את הצירוף הזה, יותר מ-30 פעמים בתוך התנ"ך, ואתם מוצאים גם מטוס הפיל באותה כמות, יש כאן משהו די מוזר, לא? ואני אגיד לכם יותר מזה. הקטע שאני מראה לכם זה בעצם הקטע שבו יש את כל הצירופים בתוך המחשב החכם. זה אחד הפרקים בתנ"ך. אני עדיין לא הצלחתי לזהות איזה פרק זה, אבל אני אעשה את זה, ואם כן אני בעצם ארחיב את הסרטון הזה לחלק ב'. שימו לב מה כתוב כאן. יש לנו אל המדבר הזה למות שם, אל הסלע לעיניהם, ולפני. אז שימו לב איזה משפט זה יוצר לנו. למות שם לעיניהם התאומים פעמיים. יש לנו כאן את הצירוף מטוס, יש לנו כאן את הצירוף מגדלי, והכי חשוב, יש לנו כאן את הצירוף נפלו. יש כאן משהו שהוא בעצם חיזוי העתיד לעיני העיניים שלו. זה הכל להיום, זה המון המון אינפורמציה לפרק אחד, ואני חושב שהיא די מטורפת. האם התנ"ך באמת יכול לחזות את העתיד?
כנראה שלעולם לא נדע, כי את כל המילים שאני אומר לכם כאן אפשר למצוא בקלות אם משתמשים בצפן התנכי שהסברתי לכם עליו. ומה שיותר מסקרן זה איך זה חיזה אירועים כל כך כל כך כל כך משמעותיים לאורך האנושות בכזאת קלות. זה משהו שכנראה לעולם לא נדע. תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. אני הייתי עידו, להתראות. אזהרה, התוכן שלי נוראי בטירוף. אם יש לכם יותר ממספר ה-IQ הנ"ל על המסך, אתם מומלצים ממש לא לצפות בתוכן שלי. אבל אם אתם צופים, אתם לוקחים את הסיכון שתחטפו סרטן מוחי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי בפייסבוק, באינסטגרם, ולהירשם לערוץ. נתראה בקרוב.